להגיע ולהצטרף אל השם ולהיות שליחו, ובאמת א', עזרה לעניים והנתקות מכל רכוש, ולחיות בצורה מבודדת מצד אחד, שנקרא הרבה חשבון נפש, אבל כקהילה, כי עדיין צריך להתקיים, כאיזושהי קהילה מאוד מאוד סגורה, מסודרת. אז חריטון בונה כאן בארץ ישראל שלושה מנזרים מפורסמים, במימון של האיחוד האירופי. לא ניכנס אליהם, שיעור בפני עצמו, מאוד מעניין, אבל חריטון ממשיך, תלמידו של חריטון, אפימות, הוא ממשיך הלאה את הדור השני הבא של המנזרים, ותלמידיו גם הם בונים מנזרים. אחד מתלמידיו הוא נזיר שנקרא גבריאל, והוא בונה מנזר שנמצא למטה, תכף נגיע אליו, וכאן נבנה מנזר על ידי מלכה קיסרית שנקראת אבודקיה. לפני שנגיע לאבודקיה, רק נגיד שכאן עמדה בעבר תחנת משמר רומי. אנחנו רואים דרך רומי, מכאן יורדת אל השטח הפתוח, ופחות יותר השטח נשלחתי בלב, ברגע שעולים מכאן יהיו רכסים, עונים כאן תחנת דרכים רומית עם מקום לסוסים, להחליף סוסים, איזשהו משמר קטן, נועד להחליף גם סוסים בדרך, סוס שהתעייף מכאן, פה מחליפים אותו וממשיכים הלאה. על בסיס המצודה או תחנת המשמר הרומית, מקימה קיסרית שנקראת אבודקיה, באזור ה-450-460 לספירה, מנזר שמוקדש לאחד מהדמויות שהיא מאוד העריצה, וזה אותו אבטימוס, אותו תלמיד של חריטון, שבונה כאן מנזרים, כמו את מנזר פארה, שנמצא מעל עין פארה, אותו מנזר מפורסם. היא כל כך מעריצה אותו שהיא עושה שני דברים. א', בהר מונטר שאנחנו רואים, אותו הזזל שאנחנו מדברים, שאנחנו רואים להתנצא ברכס המונטר על הפסגה, היא בונה לכבודו עמוד באיזשהו מבנה ממש בולט לכבודו, והיא בונה כאן, במקום הזה, כנסייה שגם היא תהיה מה שנקרא לזכרו ולכבודו. אני אקרא לכם איך מתאר את זה. אבודקיה, כמו שאמרנו, שהייתה קיסרית, קיסרית אגב שהגיעה מאתונה, היא קיסרית שנהייתה קיסרית בזכות זה שהיא מתחתנת עם הקיסר הרומי תאודסוס, אשר תאודסוס הופך להיות קיסר, היא גם הופכת להיות קיסרית, מגיעה לכאן בגלל איזשהו משבר אישי, לכאן לארץ ישראל, דבקה בנוצרים שנמצאים כאן, אפילו עוברת איזשהו סוג של התבלה לחיזוק, מה שנקרא הדת שלה, ומקימה כאן מנזרים, וכאן במקום היא מקימה את המנזר הזה, ניתן לכם לפי החפירות שנעשו כאן את האזור. אז ככה, האזור הזה שאנחנו יושבים נקרא האולם שחיצוני, מה שנקרא לכנסייה, זה לא הכנסייה עצמה, הוא כנראה מבוסס על אותה תחנת משמר רומית. מגדל, שראינו אותו בקצת האבנים שלו, בשמורת, מגדל שמירה שנועד לשמור, והמטבחים העליונים שראינו שם, זה תוכנית הכנסייה שבחפירות שלה זיהו גם את האנטרקס, שעד לפני כמה שנים עוד היה ניתן לראות ממש את החצי עיגול שעמד, ממש רואים את השרידים של האבנים, וגם שרידי עמודים, אני לא הצלחתי למצוא אותם, אבל מי שחפר כאן כנראה הוא אפילו סרטט אותם, כולל עמודים שהיו מושלכים בתוך בור המים, מי שיעלה יראה שמתוך החדר הזה יש בור מים מתחתיו, בתוכו היו מוטלים שלושה עמודים. עוד משטח שכנראה שימש למגורים עמד באזור הזה,
האזור הזה כאמור נחפר, והוא מהווה את אחד מהמנזרים הראשונים באמת לתקופת נזירות המדבר. מה שמעניין הוא שהוא מבוסס באמת על אותם דרכים רומיות שמבוססות על דרכי עולי הרגל שעליהם דיברנו, וירד מירושלים לכיוון המדבר. ועל הדרך הזאת אנחנו רואים קפוצה מאוד מאוד רחבה של מנזרים, שאחד מהם אנחנו ביקרנו כרגע, ואת השני אנחנו נבקר בהמשך ונעמוד בין ככה בזמנים. מילה קטנה לגבי המשחק שראינו שם, אותם גומות בסלע. משחק שם הוא מאוד פשוט, כנראה אבן שוברת מעל אבן, יש כל מיני דרכים לשחק, כן? או לא, זה דווקא אבן זה. הרבה פעמים אנחנו מוצאים מתקנים כאלה ממש בשפה של גת, אנחנו רואים גת ענקית, בעיקר אנחנו רואים את זה בשומרון, בעיקר באפרים ובשומרון, אנחנו רואים גתות ענקיות, ופתאום בגתות, ממש בשפת הגת, אנחנו רואים מתקן שכזה. ואז אנחנו אומרים לעצמנו, רגע, למה בונים מתקן משחק כזה בשפה של גת? מי הולך לשחק על שפה של גת? אז שם לא מדובר במשחק, אלא שם מדובר בחשבונייה. זאת אומרת, אם אני מגיעים כמה משפחות לגת, וכל אחד שם את התוצרת שלו, צריכים לזכור כמה סקים הוא הביא, וכמה סקים הוא הביא, וכמה הוא הביא. עושים באותם גומות, שמים לכל משפחה את כמות האבנים לפי כמות העסקים, ואחר כך כשמוציאים מהגת את התוצרת, אז מוציאים, כל פעם הוציאו אחד למשפחה הזאת, מוציאים אבן, וכן הלאה והלאה. אז שם מדובר בחשבונייה ולא במשחק. אנחנו עכשיו נרד, הירידה היא קצת תלולה, נחצה את הרכס המסולה שנמצא מהצד השני, אני אראה לכם, ונשב לאכול ארוחת בוקר צהריים במנזר הבא שנקרא קסר רוואבי.